Ita, mach mal Ita. In California, zu Hause. In California. Los Angeles. Los Angeles. לאט, תעביר את המצלמה לאט, לאט, אחרת עובד. מה? זה לטלוויזיה בארצות הברית. מה שאת מדברת? אני מדברת? אז שומעים. שומעים. זה לא כואב. זה לא כואב? אין דבר, אז נתחיל עוד. מה אתה רוצה להגיד ליוסי משהו? תגיד שלום ליוסי ולנורית. אה? תמצאו דרישת שלום. נו, אתה רוצה להגיד משהו ליוסי? שבוא לארץ? כן? שבוא לביקור, אה? לא, מתפייש להגיד. הוא לא יודע לדבר. גם יותר רגיל. באיזה כיתה אתה עכשיו? הוא איתה. עולה ליבוד. אתה לא עושה ליבוד. אני אקבר את זה לזה, למסעדם. עכשיו, עכשיו, אני אקח את המצלמה לבן ידעיה היום? כן. איזה? איזה שם? שכאב. אה? שכאב כואב. אבל אמרו לי שאחרי טיפול כזה בעצב, בשורש, זה כואב עוד יום יומיים. כן, הוא נתן לך משהו איזה נגד כאבים, איזה כדור נגד כאבים? הוא רק אמר שאני ארגיש את השן כמה זמן. הוא לא הוציא אבל את העצב. הוא לא הוציא את העצב. לא, לא, לא. שלום מאיר. שלום וברכה, תהי בריא. אתה עשה עבודה טובה. מה לעשות, פיניוש? אין ברירה. שלום, שלום, מה שלומך? לא תודה. איך מצוין. מעניינים? מה שלומך? כן, 100%. יופי. יופי. אה, קצין. אם יש קצין, אז יהיה חיילים. שלום, יסי. הוא היה בזה. שלום. שלום, שבת שלום. שלום, שלום. מה שלומך? טוב, תודה, בסדר. זה פיניס. אין, אני זוכר. איפה אני אשית לך את השם הזה, קצין? יופי, או ככה. אחרי ברית מילה, שעושים לך את הברית מילה. שמח, שמח. אנחנו עוד מעט חולכים, כן? ירדת, עוד מעט נולדת. אני עכשיו באתי, עוד מעט נולדת. אז אני אמרתי, תקע במיד. תשאל. זה יהיה קצין גדול. יוסף, שב קצת. ואני קורא לו קצין. אני לא ידעתי שאת שופטת. די סצן, השופט, די סצן. דברים טובים, הכל טוב. אתה בחופש שמעתי. די. כבר נגמר, כבר נגמר. נו, חבל שנגמר כל כך מהר. אבל טוב שנגמר. זה גם טוב שנגמר, נכון. חופש ארוך. סוכריה שלושים פעם בשבוע, זה בסדר. מה שלומך? אומרים שזה מלחם, מלחם, אז אוכלים. שומע על הר סיני, לא לגנוב. אתה לא יודע איפה זה כתוב? אתה לא מבין מה אתה מדבר. טוב.